יש פה מספר רב של מנות ואני צריך לאכול את זה, וזה בסדר גמור. קרניבורים יקרים, אז איפה אנחנו? אנחנו נמצאים כאן בשוהם, מקום מטורף, דיינר אמריקאי, סופר מודרני וקשר. בוא אחריי. טוב, קיבלתי את התפריט והזמנתי פה מספר מנות. אז הזמנתי טרנצ'יני בשר, ברוטב עגבניות, נשמע מגניב. שלושה סוגי המבורגרים, קשרים, חברים. פיצת בשר עם רצועות חזה אווז. יש גם ספיישל שהבטיחו לי, נחכה לו גם. ג'וסי, כמו שאנחנו אוהבים, עם הרוטב. אחלה מנה. הקריספיות מבחוץ, הבשר שהוא ג'וסי מבפנים. אמרו לי, אל תתמלא, כי יש פה מלא אוכל. יש לנו כאן פיצת בשר עם חזה אווז, משלב הכל יחד, קצת רוטב חריף, חייב לפתוח את התיאבון. מלא מלא טעמים, כמו שאנחנו אוהבים של השומן, והפיצה, הבצק, בגז. ולמנות הבאות. קפצתי לפה לראות מה הולך במטבח, צ'יזבורגר, כשר, כל הטעמים המגניבים האלו של פאפה. אם הייתם שואלים אותי פעם אם יהיה צ'יזבורגר כשר, רוב הסיכויים שהייתי אומר שלא. והתחליפים דווקא זה לא מבחינה טבעונית, זה דווקא מבחינה אחרת, שאנשים שאלרגים לחלב ודברים כאלו, וזה נותן טוויסט לעולם הכשרות. כיף גדול. אתם מבינים שאת כל זה אני הולך לאכול? הקציצה נראית כל כך ג'וסית, בא לי עכשיו לתת לזה ביס לפני שיצלחתו, אבל נחכה. וואי, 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 וואי. הנה המק אנד צ'יז שלנו. יש פה מספר רב של מנות ואני צריך לאכול את זה. זה בסדר גמור, יש פה את הסוס של הגבינה. אמרו לשפוך את זה כאן על הכל. מרגיש כאילו אני עכשיו באמריקה. המרקם שלו, גבינה, מטורף. מק אנד צ'יז, לפתוח את ההמבורגר ולשפוך הכל. אמריקה כמו אמריקה, הכל נשפך ולהתלכלך כמה שצריך. טעם של גבינה, פסיכית. איך אוכלים את כל זה? וואו. טעם גבינתי מאוד, קציצה פגז בדיוק במידה, המק אנד צ'יז זה חדש לי, למנה הבאה. יש לנו פה את ההמבורגר המקסיקני, עם פלפל ככה להרגשה הטובה, גם יש פה רוטב סרירצ'ה, וואקמולי, בוא נטעם. פגז, קצת חריפות, גם אבוקדו, נאצ'וס, פלפל חריף בפנים. בקיצור, עולם אחר, פגז. נהיה פה קצת בלגן, וזה בסדר. חייב להראות לכם את זה. כבד אווז, ציצת המבורגר, ופל בלגי, וביצת עין רכה. לא יודע מאיפה להתחיל, אבל ננסה. אני חוצה באמצע. טוב, זה ג'וסי בצורה אחרת. כל החלמון נשפך על הכבד אווז, במידת עשייה מדויקת. ציצת המבורגר, פגז. השילוב של המתוק והנימוכות של הכבד אווז והקציצה עצמה, שיחוק. וזה ספיישל, לא תמיד זה נמצא, תשאלו לפני. וואו! מילקשקים קשרים. אחרי כל הטירוף הזה שאכלנו, וואו וואו וואו. פיסטוק, בטוט, מתקתק, טעים. אוכל גם איזה פיסטוק ככה מלמעלה. מי שמכיר ועוקב אחרינו מספיק זמן, יודע שהיינו פה לפני 3 שנים, עכשיו שדרגו את התפריט. הכל פה מושחת, פי כמה ממה שהיה, עכשיו זה כבר לבל אחר. תבואו, תהנו, תתפנקו. חיים. Yeah, I said especially when it's racial. So here we go, here we go, here we go.